אנחנו ממשיכים בנושא שעסקנו בו בשיעורים האחרונים, בעניין של המנהג של התרת נדרים שאנחנו עושים בערב ראש השנה וערב יום הכיפורים. בשיעור האחרון למדנו שבהתרת נדרים, אלו שיושבים ומתירים את הנדרים, בעצם התורה נתנה להם כוח של בית דין. וזה בעצם הכוח שנותן להם לבוא ולעקור את הנדר מעיקרה. אבל מצד שני, כותב מרן השולחן ערוך, שאת ההלכות שיש לבית דין אין לאותם הדיינים. זאת אומרת, הדיינים, למשל, אם יש בית דין של דיני ממונות או גיטין, שם הם צריכים לדון מישיבה. עשו להם לדון מעומד. ולמה? דין של דיני ממונות או גיטין, צריך לדון אותו ביישוב הדעת. אבל לגבי התרת נדרים, יכולים להתיר גם מעומד. ולמה? סך הכל, התרת נדרים לא צריך הרבה יישוב הדעת. ברגע שעושים את זה, את ההתרה, על ידי חרטה דמעיקרה, הוא בא ואומר, אני מתחרט שנדרתי את הנדר הזה. של כוח. אז כאן, לא צריך לזה הרבה יישוב הדעת, הרבה שיקולים. ברגע שהוא אומר את המשפט הזה, החכם מיד רשאי להתיר לו. ולכן, אומר מרן השולחן ערוך, יכולים להתיר לכתחילה מעומד. דבר נוסף, יכולים לעשות את ההתרה גם בלילה. אפילו בנדר גמור או שבועה גמורה, מתירים גם בלילה. וזה מה שאנחנו עושים גם בהתרת נדרים שערב ראש השנה וכיפור. אנחנו מתירים את זה לכתחילה בלילה. אשכנזים עושים את זה ביום, אחרי תפילת שחרית. אבל אנחנו הספרדים עושים את זה לכתחילה בלילה, למרות שבית דין, דיני ממונות וגיטין, גם כן לא דנים בלילה. אפילו אחרי אמרנו פה, אין לזה דין, כיוון שזה לא דין ממש. דבר נוסף, אומר מרן השולחן ערוך, שגם קרובים יכולים להתיר נדרים. ואמרנו, דוגמה הכי קיצונית שיש. אם יש אבא עם 9 ילדים, אתה יכול להושיב אותו עם כל הילדים שלו, ולעשות התרת נדרים ערב ראש שנה וכיפור. כמובן, אם כולם עברו גיל בר מצווה, אין שום בעיה. למה? קרובים קשרים בלכתחילה להתרת נדרים. אותו דבר, אם אח שלך יושב ועושה התרת נדרים, או אבא שלך יושב ועושה התרת נדרים, אתה יכול לעמוד וגם כן לעשות התרה. שוב פעם, גם פה זה לא דין, התרת נדרים. בדין, אתה אומר, אם הדיין קרוב של הבעל דין, אז יש חשש שצריך שיקול הדעת, והקרובה, הוא יהיה לזה, הוא יתה את הדין. אבל פה, שוב פעם, זה לא דין, לא צריך פה שיקול הדעת, ולכן גם קרובים קשרים להתחילה להתרת נדרים, חוץ מבעל ואישה. בעל ואישה, הבעל לא יכול לשבת ולהתיר נדרים של אשתו. והסיבה היא אמרנו, בדרך כלל כשאישה נודרת, היא נודרת או על דברים שבינו לבינה, או על דברים שבכיס שלו. מה היא נודרת? היא תעשה אילולה, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס. וזה אילולה עולה הרבה כסף. אז הוא מחפש איך להתפטר מהנדר הזה. ואז הוא ילך ואפילו יעגל פינות, הרי בחרתה, אמרנו, לא כל חרתה מועילה. חרטה בנדרים חייב שיהיה חרטה דמעיקרא, אם זה מכאן ולאבא לא שווה כלום. אז היא התחרטה, והחרטה שלה זה לא חרטה גמורה, לא טוב, והוא העיקר להתפטר, הוא חושב על הכסף, על הכיס, הוא לא מעניין אותו עכשיו, כן מועיל, לא מועיל, מתוך זה שהוא משוחד, הוא יבוא להתיר לה את הנדר, למרות שזה לא מועיל, ולכן אמרו שהבעל לא יכול להתיר נדרי אשתו, ולכן אתה גבאי, כשאתה מושיב את העשרה, אתה צריך להודיע בבית הכנסת מראש, מי שאשתו נמצאת בעזרת נשים, שלא ישב בכלל המתירים. יש עם זה בעיה, וכיוון שהוא פסול, אז הוא פוסל את כולם. למרות שיש פה 3 גם בלעדיו, בערב ראש שנה אנחנו מושבים 10, אבל נכון, אז נכון שבכנסת העזרת נשים מלאה, שוב פעם, אתה מכריז, מי שאשתו בעזרת נשים, שלא ישב. עכשיו מה? אתה צודק. עזרת נשים מלאה, ואי אפשר, אם אני לא יושיב אחד שיש, לא נמצא, אז הפתרון הוא אומר חכם בן ציון, שמי שאשתו בעזרת נשים שיעשה תנאי שהוא מתיר נדרי כולם חוץ מנדרי אשתו. ואז הוא כשר, הוא כשר, אם הוא כשר כולם כשרים והכל בסדר. אותה אישה, אין לה 10 כי בעלה יושב שם והוא לא מתיר לה, יש לה 9, בסדר, אז מעיקר הדין מספיק התרה ב3, אז היא אין לה את המעלה של 10, אמרנו 10, זה רק בשביל חשש רחוק, אולי היה איזשהו נידוי בחלום וכדומה, בסדר, אז היא תגיד, היא לא חולמת חלומות, נגמר הסיפור.
אבל בעיקרון זה צריך להיזהר בזה, או שלא יישב בכלל, או שיעשה תנאי, או שיושיבו 11, 12, 15, העיקר שלא יבואו לידי התקלה הזאת. עכשיו כך. לא, רק ביום שומעו. בעל מפר נדרי אשתו, רק ביום שומעו. עד השקיעה יכול להתיר. נו. לא, בלב לא מועיל, צריך להגיד בפה. ברגע שאומר, לא בפה, בלב. דברים שבלב אינם דברים. יגיד בפיו, מופר לך. באותו רגע שאומר מופר לך, וזה באותו יום, מועיל. ביום שומעו, מרן כותב, רגע, מרן כותב, אם זה למשל בלילה, אז יכול להתיר את הנדר כל היום. הלילה והיום שאחריו. עד השקיעה. ואם נדרה 5 דקות לפני השקיעה, והיה השקיעה, נגמר הסיפור, זה לא יום שומעו, הוא חייב לרוץ לרב לעשות התרת נדרים. בסדר, היא צריכה למנות אותו שליח, והוא הולך לרב לעשות התרת נדרים. בסדר, לא צריכה לשמוע, לא, לא. בסדר? נגמר. טוב. כי בעל לא מפר נדרי אשתו. מה היא לא נדרה? אם אתה מדבר כבר על נדרים, נשים פרוצות בנדרים, הרבה יותר מגברים. מי נודר כל היום נדרים? אתה שמעת פעם רדיו, התרמה ברדיו? יפה, מי רוב התורמים שם ברדיו? נשים. יפה, למה? אומר כולם. אני אמרתי רוב, הוא אמר כולם. למה? כי הם, איך אומרים, מעלים שלך שם ברדיו איזו אישה שתיילל ותבכה, וזה פותח את הלבבות של הנשים. מה? מותר להתיר לה? מה, מותר להתיר לה? סליחה, מי הרשה לה להתרים את בעלה? אתה יכול להסביר לי? זה לא תופס. רגע. אם בעלה לא רוצה, בסדר, אז אם, זה תלוי אם היא עובדת או לא. אם היא עובדת, זו זכותה המלאה לתרום. למה? כי אישה עובדת, היום רוב הכסף שלה שייך לה ולא לבעלה. מעשה ידיה לא לבעלה, זכותה המלאה לתרום. אבל, אז אסור להתיר לה. ממילא, אם יש לה כסף, אז היא צריכה לשלם לה, והרב אסור לו להתיר לה, ואם הוא התיר לה, הרי הוא בנידוי. כך כותב רבי עקיבא איגר. אבל, מה קורה כשהיא עקרת בית, ובעלה עובד, מסכן, מצאת החמה, צאת הנשמה, הוא בא הביתה, והוא מגלה שאשתו עושה הוראות קבע, ותורמת ברדיו, וכל יום שולחים לו בדואר, תשלם, תשלם. זה, בסדר? בסדר, אז פה, ודאי שיועיל התרת נדרים, וביום שומעו, מסכן, חוזר מהעבודה, יגיד לה, מופר לך, מופר לך, והוא מתפטר מכל ההוצאות שהיא עושה לו, בזה נגמר הסיפור. זה שמטריל אותה, הוא גזלן גמור. יותר מזה, אתה רוצה לשמוע? מה הם עושים ברדיו? אני שמעתי באוזניי. הם מעלים אנשים, שאנשים עמידים, שיש להם כסף, ואומרים להם, נו, כמה אתה תורם? הם מעלים אותם בהפתעה. כן, מעלים אותו לשידור בלי שהוא יודע, ומעמידים בפניו עובדה מוגמרת. נו, כמה אתה תורם? אז אני שמעתי איזה אחד שמנסה להתחמק. אומר, אני אתרום כפי נדבת ליבי, אתה יודע, מנסה ככה קצת בלי נדר, כן. אז הם אומרים לו, לא, לא, תגיד סכום. למה? אם אתה תגיד סכום, זה ישכנע אחרים לא לרדת ממך. אז אתה תגיד סכום ותגיד סכום מכבד. עד שלא הוציא מהפה שלו סכום, הוא לא הוריד אותו משידור. זה גזל גמור, אסור, אסור, מה? לא, אז זה אסור. אם הוא יגיד בלי נדר אני תורם 2,000 שקל, אז ברגע שהוציא מהפה שלו שאני תורם 2,000 שקל, הוא יתחייב. לא, זה שהוא אמר בלי נדר, אז הוא, עכשיו אין לו בעיה של נדרים, אבל יש לו את העניין שמוצא שפתיך תשמור ועשית. הוצאת מהפה שאתה תיתן 2,000 שקל, אתה צריך לתת 2,000 שקל. שיהיה אין שלך צדק ולאף שלך צדק. חז"ל אמרו, אין דעת חכמים נוחה ממי שאין עומד בדיבורו. אפילו שזה לא נדר. סתם, אם אני עכשיו אמרתי לך שאני אתן לך 2,000 שקל, אני צריך לתת לך 2,000 שקל. מילה של בן אדם זה מילה, אנחנו לא פוליטיקאים. אז הוא, לא, אז הוא הציל את עצמו מאיסור נדרים, אבל יש לו איסור אחר שהוא צריך לעמוד בדיבורו. טוב, בקיצור, אז לכן מה שקורה ברדיו, זה השם מרחם, אנחנו לא לומדים הלכות מהרדיו. אנחנו לומדים הלכות מה שכתוב בשולחן ערוך. וכמו שאמרנו, בשולחן ערוך כתוב
שאישה לא אסור לה לתרום אם אין לה כסף משלה. לא תתרום, והבעל יכול להתיר לה את הנדר הזה מיד באותו היום, והכל בסדר. סבא כותב ככה, יש בחזון עובדיה אבלות, שם הסבא מחדש, אומר, כל מה שאישה עובדת מעשה ידה לבעלה, זה כשהיא עובדת בפלך. יש מלאכות שנשים עושות, אישה שעושה לבעלה, אז זה כל העבודה שהיא עושה. אם היא תופרת, אז זה מלאכה של אישה, כן? אז פה היא לא מתבזה בעבודה שלה, לכן כל מעשה ידה לבעלה. אבל זה שהיום האישה הולכת להיות מזכירה, זה עבודה של גברים, זה ביזיון בשבילם. הם מבזות את עצמם, היום קוראים לזה משכילות, לומדות באוניברסיטה ומוציאות תואר. אבל בפוסקים כתוב שהפוך, זה ביזיון. שאישה עושה עבודה של גבר זה ביזיון בשבילה, אז היא אומרת לו, זה שאני הולכת ומתבזה, זה הבחירה שלי, אז הכסף שלי, ואני לא חייבת לתת לך. זה חידוש שסבא מחדש בחזון עובדיה אבלות, ולכן הוא אומר, רוב הכסף שייך לה ולא לבעלה. יש בזה הרבה מאוד נפקה מינות בהלכה. זה לא מוסכם בפוסקים, זה מחלוקת, אבל סבא נוקט כך בפשיטות. טוב, אז אם היא נדרה צדקה במקרה הזה, זה אחד הנפקה מינות. נדרה צדקה, אז הוא אומר לה, אין שום בעיה, ייכנס המשכורת שלך, בבקשה, משם תתני להם. אני, מהכסף שלי, לא חייב לתת. הוא לא רוצה שגם תשלם, גם שהיא. מה? לא, אין לה זכות, זה לא שלו. זה שלה וזכותה המלאה לעשות בכסף הזה מה שהיא רוצה. טוב, בואו נמשיך הלאה, אני רואה שפה אנחנו מעוררים. אה? היא הולכת להוציא... מה זה? זה של עופות, זה נקות עופות, היא מתבזות שהיא מזכירה. זה... אתה קורא לזה כבוד, אתה מסתכל על כבוד כי המושגים שלנו משובשים, אבל חז"ל אמרו שמלאכת האישה זה תפירה וכביסה, בשביל זה, זה המלאכות שבשבילה, איך אומרים, שזה מה שיעדו לחכמים, זה המלאכות שלה. אבל זה שהיא הולכת ונהיית אשת עסקים ולומדת תואר ונהיית פתאום עובדת בהייטק ועובדת במזכירות, זה אומר הפוסקים, זה ביזיון, זה נקרא שינוי, זה כמו מצרים. שהגברים עושים עבודות של נשים, נשים עבודות של גברים. לכן, זה נקרא ביזיון. זה לא ביזיון במושגים שלנו, זה ביזיון במושגים של חזק. כך כתוב בפוסקים, לא אני אמרתי. הלאה. אתם מתנדנים שעושים בעניין הזה, הבעל לא יכול להציע את אשתו למעלה, נכון? כן. זה מה שקורה אומר. עכשיו, אם יושבים פה 14, לא 15, אמרנו, יושבים 14, לא, אבל עדיין, אם יושבים 14, אז עדיין כולם ביחד, אז אם היא תכוון שהיא עושה בפני 10 מתוך ה-14, חוץ מבעלה זה בסדר. אבל שוב פעם, עדיין זה בעיה. בקיצור, או שלא יישב בכלל, או שיישב ויעשה תנאי שהוא לא מפר נדרי אשתו, ובזה נגמר הסיפור. טוב, הלאה. עכשיו, אנחנו למדנו שקרובים קשרים להתרת נדרים, וזה חידוש גדול. אם יש לך עכשיו אבא תלמיד חכם, ואתה עשית איזשהו נדר, אז אתה מושיב, אבא שלך מושיב איתו עוד 2, ועושים התרת נדרים בקלי קלות, אין שום בעיה. אבל, אומר הגאון רבי עקיבא איגר, תדע לך, כל זה דווקא בכל הקרובים, חוץ מאישה וקטן. אישה וקטן, שהם פסולים, הם לא יכולים לעשות התרת נדרים. אם אני עכשיו עושה התרת נדרים לנשים, אני מושיב 3 נשים, והם יעשו התרת נדרים, לא תפס שום דבר. למה? אמרנו, קרובים, קשרים להתרת נדרים. למה נשים לא יכולות להתיר? תשובה, קרובים, הם לא פסולים בעצם. הם פסולים כי הם קרובים אליי, אבל אותך הוא יכול לדון. אז כאן שהוא לא פסול בעצם, אז בהתרת נדרים חזל התירו אותו בלי לעבור. אבל נשים פסולות לדון את כל העולם. אז זה פסול בעצם, לכן הם פסולות. אמרתי את ההלכה הזאת בבאר יעקב, קם איזה מישהו ואמר, מה? ככה? מה, לא מועיל? אצלנו בעיר יש פה רבנית, כל ערב ראש השנה עושה התרת נדרים לנשים. כן, נהיו כבר פוסקות הלכה. זה הבעיה בדור שלנו. חדש המושג הזה של רבניות, ולפעמים יש רבניות שלא יודעות להבדיל את התפקיד של לא רפורמים. חרדית, צדיקה, יראת שמיים, אבל פשוט היא לא יודעת את התפקיד שלה. נשים אסור להן לפסוק הלכה. לפעמים הן חושבות שאם היא רבנית והיא נקראת רבנית ושואלים אותה שאלות בהלכה, אז היא גם יכולה לענות תשובות. אישה רבנית זה טוב להחזיר בתשובה.
שתחזק נשים, למה לא? דבר גדול. אבל מי כאן עד להיות פוסקת הלכה, חס ושלום, אישה אסור לפסוק הלכות, ולצערנו הרב, גם הנושא הזה נפרץ בדורנו. טוב, על כל פנים, למעשה, כמו שאמרנו, נשים פסולות. אותו דבר ילד קטן, פחות מגיל 13, גם כן פסול, כי הוא לא רק פסול לדון אותי, הוא פסול לדון את כל העולם, ולכן כאן ההלכה שאי אפשר להושיב אותו בשום פנים ואופן. אבל, ילד שהגיע לגיל מצוות, זאת אומרת גיל 13 ויום אחד, סבא כותב בהליכות עולם בחלק ח' שאפשר להושיב אותו בלכתחילה להתיר נדרים. שם הוא מדבר על נדרים דאורייתא. זאת אומרת, בן אדם נשבע בשם השם, הוא עשה נדר שהתפיס אותו. בן אדם שאומר, כונם עליי כוס מים זה כקורבן. זה נקרא התפיס. אז זה נהפך להיות נדר דאורייתא. אם אמר סתם, אני נודר, זה לא נדר. זה לא שווה כלום, כיוון שהוא לא התפיס את זה במשהו. הפוסקי כתבו שצריך התרת נדרים, כדי שלא יהיה פרוץ בנדרים, אנחנו מחמירים עליו שיעשה התרת נדרים. אבל למעשה זה לא נקרא נדר. נדר פירושו תמיד שאתה מדפיס. ואדם שעשה שבועה גם כן בלשון כזו, או בשם השם, זה דאורייתא, ואפילו אחרי, אפשר להושיב שלושה שאחד מהם הוא ילד קטן, ילד בגיל 13 ויום אחד. אפילו שאין לו חתימת זקן. אני לא יודע אם הביא שתי שערות או לא, אפילו אחרי אנחנו אומרים, חזקה דרבה, חזקה שהגיעה לכלל שנים, יש לו שערות ואפשר להושיב אותו. כל שכן ערב ראש שנה, ערב כיפור, אתה יכול להושיב בחורים צעירים שיתירו לנו, אין שום בעיה בדבר. למרות שרבי עקיבא איגר סובר שצריך שוודאי הביא שתי שערות. אומר רבי עקיבא איגר, אם זה ספק, זאת אומרת, אם אני רואה אותו שיש לו זקן, אז ודאי שהביא שתי שערות, אז אתה יכול להושיב אותו. אבל אם אין לו זקן, אני לא יכול להושיב אותו, שמא לא הביא שתי שערות. למה? תשאל, יש חזקה דרבה. אומר רבי עקיבא איגר, חזקה דרבה מועיל לדרבנן. לעלות אותו חזן וכדומה. אבל לדאורייתא חזקה דרבה לא מועיל, שהרי אם יש קטן שנפלה לפניו יבמה, היא לא חולצת לו, מחכים שיגדל. למה? אני, אפילו שהוא בן 13 ויום אחד, כיוון שלא הביא שתי שערות, היא לא חולצת לו. אז אתה רואה שחזקה דרבה בדאורייתא לא מועיל. כך גם סובר המגן אברהם, כך פוסקים הרבה אחרונים, כך פוסק פתחי תשובה, אם זה בן איש חי, אור לציון, שבית הלוי, בדי השולחן, פסקי תשובות ועוד. אבל בהלכות עולם סבא חולק על כולם, והוא מביא כמה מגדולי האחרונים, אם זה המערימת והמעריקולון, זרע האמת ועוד, שהם סוברים שחזקה דרבה זה חזקה גמורה מהתורה, וזה מועל גם בדאורייתא. לכן הוא פוסק בהתרת נדרים, גם אם זה נדר או שבועה דאורייתא, אתה יכול להושיב את אותו הנער, בגיל 13 ביום אחד להתרה, כמו שכן, בהתרה של ערב ראש שנה, ערב יום כיפור, שזה ודאי מועיל. הרב, כשאתה עושה נדר, אתה הולך לחכם. החכם עושה, אתה אומר לו את הנדר. אתה לא צריך לפרט את זה בפני כל השלושה. מספיק לפני אחד, לפני החכם. הוא שומע את כל הנדר והוא מחליט האם הנדר הזה אפשר להתיר אותו או לא. אם זה נדרי מצווה הוא לא יתיר לך אותה. אחרי שהוא מחליט שאפשר להתיר, הוא עושה לך פתח וחרטה. היום נוהגים לעשות גם פתח גם חרטה. אחר כך הוא מביא איתו עוד שניים. והאחד הזה יכול להיות גם ילד בגיל 13 ויום אחד. אפילו שתי ילדים, גיל 13 ויום אחד, יושיב אותם. מותרים לך, מותרים לך, ואתה הולך הביתה. מה עושים? שאלה יפה, תירצנו את זה שיעורים קודמים. טוב, אז התשובה היא כך. בהתרת נדרים של ערב ראש שנה, ערב יום כיפור, אנחנו זה מועיל, רק נדר או שבועה ששכחת, או ננהג טוב, שנהגת שלוש פעמים ולא אמרת בלי נדר, ושכחת אותו, זה מועיל להתרה של ערב ראש שנה וכיפור. אבל אם אתה זוכר את השבועה או את הנדר, לא מועיל להתרה של ערב כיפור. למה? כי ברגע שאתה זוכר, אז אתה צריך לפרט את הנדר בפני החכם, ואתה צריך פתח הרתה. אבל כששכחת את הנדר או את השבועה, אז פה אני אומר, ענן סעדה שיש פה חרטה דמעיקרה. לא צריך שהחכם ישאל אותך אם אתה מתחרט. ודאי שאתה מתחרט. הרי אם היית יודע מראש שאתה תעשה נדר ואתה תשכח אותו, ואתה תעבור עליו, היית נודר? ודאי שלא. אז כיוון שענן סעדה שיש חרטה,
וזה חרטה דמעיקר, אז זה תופס. כל מה שאנחנו מסתמכים בנוסח שהתרת נדרים של עבור השנה על התרה, זה רק בגלל חרטה דמעיקר. אלא מה יש אחד מחכמי דורנו שפקפק על הנוסח שלנו של ההתרה? הוא אומר, בהתרה אנחנו אומרים שאנחנו מבקשים עליהם חרטה, אנחנו מסיימים, שיש לנו חרטה גמורה. אתה לא אומר חרטה דמעיקרה, חרטה שמכאן ולהבא לא תופסת. חרטה בנדר צריכה להיות מעיקרה, כן, שהחכם עוקר את הנדר מההתחלה, אז לכן גם החרטה צריכה להיות שמההתחלה אני מתחרט בכלל שעשיתי. אז אם כן, פה אומר, לא, אפילו שאתה לא מפרט את הנדר, חרטה חייבת להיות תמיד חרטה דמעיקרה. אם זה לא חרטה דמעיקרה, זה לא מועיל. אם אתה מפרט, לא מפרט, זה לא משנה, זה לא קשור אחד לשני. לכן הוא רצה לפקפק שהנוסח של התרת נדרים שלנו הוא לא טוב, והוא טוען שהתרת נדרים הנכונה זה הנוסח של השלה הקדוש, ששם זה כן כתוב. טוב, לא משנה. בקיצור, מה שאפשר ליישב, זה בעיה לבוא ולפקפק על הנוסח שלנו, כי זה נוסח שנהגו אותו כבר 250 שנה. מזמנו של רבנו אחידה עד היום הזה, נוהגים לומר את זה. גדולי עולם אמרו את זה. מה קרה? פתאום אנחנו נהיה חכמים, ונבוא נפקפק על המתכוח קושיות. מה שאפשר לתרק, שאתה אומר חרטה גמורה, פירושו, חרטה דמעיקרה. זה הכוונה. לא צריך להגיד מפורש. יש בסליחות עוד אוסף חי, כך שמעתי, לא ראיתי את זה. אמרו לי שמה הוא מגיע, שצריך לומר חרטה גמורה דמעיקרה. בסדר, תגיד. אבל בעיקרון, המנהג הוא לא להגיד, כי זה הכוונה, כמו שאמרנו. טוב, נחזור לעניין שלנו. אומר, כן, אם אחד המתירים, אם יש לו איזה נדר או שבועה שהוא זוכר, או הנהגה טובה שהוא זוכר, ייגש לאחד המתירים שהוא תמיד חכם, ויפרט לפניו את הנדר, הוא יעשה לו מיד פתח הרטה, ואז ההתרה מועילה. כי אמרנו, מועיל ולכתחילה, למה? כי לפרט את הנדר, מספיק לפרט לפני אחד, לא צריך לפרט לפני כולם. הנה כן אומר. טוב, אומר האור לציון כך. יש אנשים, בדרך כלל בערב ראש שנה אנחנו מחפשים עשרה. ואצל הספרדים, זה תופעה שקיימת אצל, בכל הבתי כנסיות, שבא להושיב עשרה, כל אחד בורח אחורה. ואתה צריך, הגבאי, לשכנע אחד אחד, הם עושים לך טובה שהם יושבים. למה? כי לספרדים יש ענבה, אבל אומר חכם בן ציון, פה זה ענבה פסולה. למה? הוא בא ואומר, מי אני שאני אשב, אני אהיה דיין, אין לי פרק, אין לי כפתורים. אומר חכם בן ציון, כל זה שטויות והבלים. לא צריך שתהיה ראוי לשום דבר. אפילו ילד קטן בגיל 13, מה יודע מה החיים שלו? אתה אומר, כשר לכתחילה להתרת נדרים. מחלוקת, כן הביא שתי, שתי שערות, אז זה אומר שיש לו שכל, יודע משהו? לא. אפילו אחרי כשר. אז אם כן, כל אדם כשר להתרת נדרים באשר הוא. אז אומרים לך לשבת, תשב. אומר חכם בן ציון, תדע לך שאין לזה פחיתות כבוד. עד רבה. זה שאתה יושב, אתה מקיים מצוות עשה מהתורה של חסד, שאתה מתיר לאנשים את הנדרים שלהם. אם אתה לא תשב, ספק אם עשית משהו. חצי שעה אתה עומד להתרת נדרים. אם לא הלך נדרים ושבועות, כל התרת נדרים הזו לא עשית כלום. אבל אם ישבת, לפחות עשית משהו בטוח, שקיימת מצוות עשה מהתורה של חסד. לכן אומר חכם בן ציון, אומרים לך לשבת, תשב. לא תהיה ספרדי עם ענבה פסולה. יש, מספרים בלשון מליצית. הייתה אישה אחת מעוברת ספרדיה. 80 שנה הייתה מעוברת. מתה, פתחו את הבטן שלה, מה רואים? רואים שתי זקנים ספרדיים, עם זקן נבון ארוך, כל אחד אומר לשני, בכבוד, בכבוד. זה הספרדים. וזה רעה חולה לא רק בדור שלנו, זה בעיה גנטית, יש תשובות הראש. מביא אותו הטור בלכות ראש השנה. הוא כותב, רע עליי המעשה שנוהגים בספרד, שבעל תוקע, כל אחד בורח מלהיות בעל תוקע, עד כדי כך צריך לשלם כסף לשכנע בן אדם שיסכים לבוא להיות בעל תוקע. אומר, אצלנו אשכנזים, כולם קופצים, כל אחד רוצה להיות בעל תוקע, עד כדי כך צריך לעשות פשרה ביניהם, זה יתקע מעומד, זה יתקע מיושב. אז אתה רואה, זה כבר מזמנו של הרוס, מזמנו של הטור, גם אז הספרדים, היה להם את הענבה הפסולה הזאת, אבל צריך לדעת, במצוות, חטוף ואכול, חטוף ובריך, ולכן, בעניין הזה, שמושיבים אותך, תשב. וגם יש פה העניין של תרחה דציבורה. עד שמושיבים עשרה, לפעמים זה לוקח 5-10 דקות. יש איזה מקום, אמרו לי, אצלנו ערב ראש שנה, אנחנו עושים בשלושה. למה? אין עשרה שמסכימים לשבת. כולם בורחים הצידה.
אז מראש הגבאי יודע העסק העבוד, אז הוא מושיב שלושה, עד כדי כך. טוב, אז זה אמרנו לשבת. נו. כן, ודאי. מה זה? לא הבנתי. מפחדים שיברחו להם? נו. לא, אז בשביל זה עושים מטרת נדרים לפני סליחות שאף אחד אין לו לאיפה לברוח. מי שעושה את זה, סליחות, מי שעושה התרה אחרי סליחות, זה בעיה, כי אחרי זה אנשים בורחים, זה בעיה. טוב, זה צריך להיות חכם. מעולה, זה הדבר הכי טוב, אני נראה את זה בהמשך. טוב, עכשיו ככה. דו. בהלכה כתוב שהמתירי הנדרים לכתחילה צריך ללכת לחכם. ואם לא מצא חכם, ילך אצל שלושה שיודעים ללמוד הלכות. אתם פה כולכם, ברוך השם, יודעים ללמוד הלכות. אתה תופס ספר, פותח, אתה מבין מה אתה קורא. אז אנשים כאלה שיודעים מה קוראים, קשרים להתרת נדרים בלכתחילה. אבל ודאי שאדם חילוני שלא מבין כלום מהחיים שלו, זה לכתחילה לא להושיב אותו. אם הושיבו אותו, אולי בדיעבד תופס, אני לא יודע, אבל לכתחילה ודאי צריך להושיב אנשים שהם בני תורה, ברי אוריה. טוב. מעולה. בסדר, כי הוא יודע, פה כולם יראי שמיים, פה לא מדובר עכשיו, אנחנו לא בדרום תל אביב. טוב, הלאה. לגבי התרת נדרים לנשים. כותבים האחרונים, לכתחילה כדאי מאוד שנשים יבואו לבית הכנסת לעשות התרת נדרים משתי טעמים. דבר ראשון, אמרנו מקודם שנשים מצאו אצלם העניין של נדרים יותר מהגברים. זה לא רק שאנחנו רואים את זה במציאות היום, זה גם כתוב בחז"ל. למה אישה יולדת צריכה להביא קורבן? כי בשעת הלידה מרוב הכאבים נשבעת שלא להוליד, לכן צריכה להביא כפרה. אז אתה רואה שנשים יותר פרוצות בזה, ולכן הן צריכות לבוא להתרת נדרים בבית הכנסת. טעם שני, אומר האור לציון, יש בעיה, גם אם אישה תמנה את בעלה שליח להתרת נדרים, להתיר נידוי, יש פוסקים שסוברים שלא מועיל שליחות, בפרט אם זה היה נדר בחלום. אז לכן, מן הראוי שהאישה תבוא לעזרת נשים. אלא מה הבעיה היא שזה ערב חג. אז הן עסוקות בבישולים ובכל ההכנות וניקיון הבית, אז היא לא יכולה לבוא. אומר אור לציון, יש לי פתרון בשבילכם. יש לה שלושה ילדים שעשו בר מצווה? תושיב אותם ותעשה בפניהם התרת נדרים. אמרנו מקודם שקרובים כשרים לכתחילה להתרת נדרים, אז מה הבעיה? יעשו לה התרה ונגמר הסיפור. זה הדבר הטוב ביותר. גם אתה קצר, אפשר לתת לך? לא, שתעשה את הארוך, למה אתה קצר? אין לה זמן, עייפה, שתעשה את הקצר, אחסן מן בלש. עכשיו כך. המנהג הוא לא כך. בוא נהיה מציאותיים, בדרך כלל התרת נדרים, עזרת גברים מלאה מפה לפה, עזרת נשים, יש מניין, שתיים, רוב הנשים לא באות להתרת נדרים. ולמה האחרונים כתבו לזה שתי טעמים? טעם ראשון, משום צניעות, טעם שני, משום שהן סומכות על כל נדרש של ליל כיפור. אבל הטעמים הללו קלושים, מה צניעות יש בזה, עומדת בעזרת נשים, מה בא בזה? דבר שני, במציאות, גם בכל נדרה, נשים שיש להם ילדים קטנים, לא באות לכל נדרה. אז מה, על מה סומכים? לכן כותבים האחרונים, אישה שלא יכולה לבוא לבית הכנסת, היא צריכה לעשות את בעלה שליח להתרת נדרים. זה הדבר הטוב ביותר. כך כותב הבן איש חי, ברב פעלים. כך גם כותב הרב שטרנבוך בתשובות והנהגות, פסקי תשובות הרב אלישי ועוד. זה הדבר הטוב ביותר. עכשיו כך, לפי ההלכה, נכון שאין דין שליחות בנדרים, אבל בעל יכול לעשות שליח של אשתו להתרת נדרים בלכתחילה. והסיבה לכך, נלמד את זה בהמשך, ולכן זה מה שהאישה צריכה לעשות. אלא מה? היא עסוקה בבישולים. לכן אתה, לפני שאתה יוצא מהבית, תיתן לה תזכורת, תגיד לה שתאמר בפה שהיא ממנה אותך שליח להתיר את הנדרים והשבועות והכללות שלה. בצורה כזאת, אתה מתיר לה את הכל, והיא יכולה להיות שקטה ושעננה. שלוחו של אדם כמותו. נכון. לא, ביום שומעו הוא יכול להתיר לבד, הוא לא צריך ללכת לחכם.
אבל אחרי שעבר היום, הוא חייב ללכת לחכם. אז הוא לא יכיר לה. נכון. יעזור. מה הדין עכשיו? עבר יום שומעו. מה עושים? נגמר הסיפור? לחכם. אז זה החכם. אני עכשיו הולך לבית הכנסת להתיר נדרים. מה הבעיה? לא, זה אם היא זוכרת את הנדר, כבודו צודק. זה אמרנו. אם אישה זוכרת את הנדר, לא מועיל ההתרה של ערב ראש שנה. אבל אני אומר לה, לנדרים שהיא שכחה, על זה, הרי אני הגבר, גם, למה זה מועיל לי התרת נדרים ערב ראש שנה? למה ששכחתי. אז גם לה אני אומר, תעשי אותי שליח, ומה שהיא שכחה, אני נעשה שליח שלה להתיר. אבל אם היא זוכרת, אתה צודק, לא מועיל ההתרה הזאת, זה צריך לפרט את הנדר, לעשות לה פתח וחרטה, ורק אז יועיל. זה ברור. נו, מה הבעיה? מה הוא אומר בנוסח? אנחנו מבקשים להתיר לנו ולנשותינו, לבנינו, לכל הנביאים אלינו. מכוון עליה, כן. בסדר? זהו, פשוט. אצלנו הספרדים זה פשוט כי כתוב לנו בנוסח. הבעיה תהיה אצל האשכנזים, אצלם זה לא כתוב בנוסח. שם הם אומרים, הרי אני מבקש מעתכם להתיר לי נדרים, שבועות, חרמות, נדועים וזה. לכן האחרוני האשכנזים כותבים, שהוא צריך לומר, להוסיף למפורש למתירים, שאני מבקש גם בעבור אשתי. אבל אצלנו, כבר הכניסו לנו את זה בנוסח, הכל בסדר, רק צריך שתמנה אותך שליח ונגמר. כן, בגלל שאשתו כגופו, לא, לא מועיל. נראה את זה כבר, שאין דין שליחות בנדרים, רק לבעל לאישה. כן, יכולה גם לעשות התרת נדרים ברדיו. למה? יש לנו דין בקדיש קדושה ברכו, אז זה צריך שיהיו 10 במקום אחד. אם יש 5 פה ו5 בחדר השני, לא מצטרפים. זה דבר שבקדושה יש דין שצריך שיהיו ברשות אחד. אבל התרת נדרים, אין דין שיהיו, צריך שיהיה כולם במקום אחד. והראיה לזה, אם היו פה בבית הכנסת עכשיו עושים התרת נדרים, וחלק מהציבור עומדים מעבר לחלון. יועיל ההתרה בשבילם? ודאי שכן, אפילו שזה שתי רשויות, אפילו אחרי מועיל. אלא מה? צריך שבית הדין שמתירים יכוונו על כולם ובזה נגמר הסיפור. אז גם ברדיו, אם בית הדין אומרים במפורש, ואומרים שם במפורש, שהם מכוונים על כולם, זה מועיל לכל מי ששומע אותם. אם זה שידור חי, הנה חנמה שזה מועיל בלכתחילה. אותו דבר, אם אתה הולך להתרת נדרים ואתה מכיר את החולה הזה, תתקשר אליו בטלפון, שים את הטלפון על השולחן, שהוא ישמע את התרת נדרים, והוא יצטרף איתם, ונגמר הסיפור, מסתם הם מכוונים על כל מי ששומע אותם, הנה חנמה שגם זה יהיה רעיון מצוין. עכשיו כך, יש עניין שכותב האור לציון, הערה כזאת, אומר, אתה עכשיו, אשתך עשתה אותך שליח להתיר נדרים, תדע שאתה מוגבל. יש דין שאתה לא תושיב את הדיינים. זאת אומרת, עכשיו אתה הגבאי, כן? בדרך כלל הגבאי הוא זה שמושיב את הדיינים. אם אשתו עשתה אותו שליח, שהוא לא יושיב את הדיינים. או לפחות, שלא יושיב את כל הדיינים, שייתן למישהו אחר להושיב לפחות 3. למה? יש דין שכתוב בשולחן ערוך, לגבי אשתה שעשתה נדר. עשתה נדר גמור, אפילו נדר דאורייתא עם שם השם. אז מרן כותב שבעל יכול לעשות שליח של אשתו להתרת נדרים, אבל אומר מרן שהוא לא יושיב את 3. זאת אומרת, שהוא ילך, לא ילך עכשיו ליד בית המדרש, יעמוד בחוץ ויעשה, יחפש 3, תבואו תתירו, אשתי עשה נדר, תבואו תתירו לי. אומר מרן, אסור לעשות את זה. למה? שתי טעמים. טעם ראשון, הרי אנחנו צריכים חרטה. קימלו לחזל שאישה מתביישת בנדרים שלה. אם אתה עכשיו עומד ברחוב וצועק, אשתי עשתה נדר, מי יבוא להתיר? אז אתה עושה לה בושות. היא הייתה מעדיפה שלא תתיר לה את הנדר. אם כן, אין פה חרטה על הנדר, וכל ההתרה הזאת לא תהיה שווה כלום. לכן, אומר מרן, מה תעשה? כנס לבית המדרש, אתה רואה 3 אנשים שיושבים, תיגש אליהם, תגיד להם, תשמעו, אני צריך התרת נדרים לאשתי, דקה אחת נגמר הסיפור, ברחת, הם שכחו, נגמר הסיפור. זה יועיל, אבל אם עצית מזה רעש בלגן, זה אין פה חרטה, ולכן זה לא טוב. זה דבר ראשון. דבר שני, ברגע שהבן אדם הזה עומד בחוץ, כן, יום שרף, חם בחוץ, והוא מזיע, ואנשים לא עוברים ברחוב, עד שמצא 3 אנשים, הכניס אותם לבית הכנסת, הושיב אותם,
פתאום הוא מגלה, אומר, רגע, היה חרטה, היא התחרטה מכאן ואילך, לא היה חרטה דמעיקרה. מה הוא יעשה? יגיד, רגע, אז עכשיו אני צריך לחזור עד הביתה, עוד הפעם להוציא ממנה חרטה דמעיקרה, עוד הפעם לחזור עכשיו לעמוד בחום הזה, לאסוף עוד שלושה אנשים, תעזוב אותי, יעשה להם מותרים לך, מותרים לך, ונגמר הסיפור. ולכן חז"ל אמרו שהוא לא יאסוף, לא יטרח לאסוף שלושה אנשים. אם יש שלושה אנשים שיושבים, ייגש אליהם, יעשה מיד התרה, או אפילו אם עומדים, יגיד להם שנייה אחת תשבו, יעשה התרה, בזה הוא גומר את הסיפור. אז נמצא, יוצא לנו פה דין, שאישה שעשתה את בעלה שליח, אסור לו להושיב את בית הדין. ולכן הגבאי, אתה אשתך עשתה אותך שליח, תדע, אתה מוגבל, אל תושיב, אלא מה? בערב ראש שנה, ערב כיפור, כיוון שיש עשרה, אז אני אומר, אם הוא הושיב שלושה, אומר אור לציון, זה בסדר. הוא יושיב שלושה, וייתן לאנשים אחרים שיושיבו שלושה. אז נמצא שהאתרה שלה לפחות תפס בפני שלושה שהוא לא הושיב, וזה נגמר הסיפור. אבל שהוא השתדל לא להושיב את כל העשרה אנשים. זה לכתחילה. בדיעבד, אגב, לא ידע את ההלכה הזו, הושיב את כל בית הדין, ההלכה היא שזה תפס. למה תפס? אמר אור לציון, למרות שבנדר גמור, אם עשתה נדר במפורש, זה לא תופס? אבל פה, התרה שערב ראש שנה ערב כיפור תופס, למה? כל ההלכה שכתוב בשכון ארוך לא להושיב, פירושו, שהוא מושיב שלושה, למה? הוא אומר להם בפה, אשתי עשתה נדר, תשבו להתיר. אבל פה, כשהושיב עשרה, הוא לא הושיב בשביל הנדרים של אשתו, הוא הושיב אותם בשביל כל הציבור. אז בחיי גוונה זה מועיל, זה דבר ראשון. דבר שני, לא שייך פה את הטעמים. מה אמרנו? כשצריך לפתח חרטה, אז פה יש חשש שמתוך התרחה, גם אם החרטה לא הייתה טובה, הוא יבוא להתפטר מהנדר הזה ולעגל פינות. אבל פה אין חרטה ערב ראש שנה וכיפור, אין חרטה. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא גם לא מפרט את הנדר. כשהוא הולך ומפרט את הנדר בפני שלושה, אז נהיה פרסום. אבל פה שהוא לא מפרט את הנדר, אין את החשש הזה. לכן אומר האור לציון, מעיקר הדין, גם אם הגבאי לא ידעת לך, הושיב עשרה, זה תפס, יתיר את כל הנדרים של אשתו. אבל, לכתחילה אומר לו ציון, מה טוב שלא יעשה כך כדי לצאת מכל ספק. או, יפה, שאלה יפה שאלת, הוא רוצה למנות שליח, אדם שהוא חולה. הוא חולה, מסכן שוכב, לא יכול לבוא לבית הכנסת. הוא רוצה בבידוד, חולה. הוא רוצה למנות את הבן שלו או את השכן שלו, הוא מתקשר אליו, אתה תהיה שליח שלי להתרת נדרים. ההלכה שזה לא מועיל. אין דין שליחות בהתרת נדרים. ויש שתי סיבות לדבר הזה. דבר ראשון, חז"ל רצו שאדם שנדר נדר או נשבע, שיבוא לחכם ויספר לו בדיוק מה הוא נשבע, מה הוא אמר, כדי שהוא יתבייש ויותר לא יעשה נדרים ושבועות. זה דבר ראשון. דבר שני, כשבן אדם מגיע לפני החכם, החכם צריך לחקור אותו על החרטה שלו, אם זה מועיל. אמרנו כבר, חרטה צריכה להיות חרטה דמעיקרה. אם זה חרטה שמכאן הוא לאבא, זה לא מועיל. אז אם הוא שולח שליח, כלי שני, הוא אומר מתחרט. מה מתחרט? מכאן הוא לאבא, למפרע, הוא לא יודע להגיד. שזה חז"ל אמרו, לא, צריך שהבן אדם יבוא בעצמו, כדי שהחכם יחקור אותו וידע בבירור. שיש פה חרטה דמעיקרה, ורק אז יוכל להתיר לו. ולכן גם בדיעבד לא תפס שליחות בהתרת נדרים, וזה לא שווה כלום. כך פוסק בדי השולחן, וכך ההלכה למעשה. הוא למנה את אשתו? לא. שוב פעם, אישה יכולה למנות את בעלה, אבל הוא יכול למנות את אשתו? זה איפה כתוב? כתוב אשתו כגופו. אני לא יודע, לא ראיתי כתוב שבעל יכול למנות את אשתו, אולי כן, אשתו כגופו זה גם הפוך, אישה כגופו, בעל לא כגופה, אה? לא יודע, אני לא מכיר הלכה כזאת שבעל כגופה, בסדר? אשתו מדיקה נרות חנוכה, זה משהו אחר, נר ישו ביתו, והיא הבית חייב, אז זה לא משנה, בעל הבית או בעלת הבית, בסדר? אבל פה זה מצווה שבגופו, אז פה לעשות שליח, לא מועיל שליח, רק אישה הבעל נעשה שליח, זה כן. טוב, עכשיו לא ככה. אז אמרנו, אין דין שליחות בנדרים, ואם החולה הזה עכשיו אומר, אתה תלך, תעשה לי התרת נדרים, ערב ראש שנה, תכוון גם עליי,
לא מועיל כלום, לא עשה ולא כלום. עכשיו, יש חידוש בהליכות עולם בחלק ח', שם סבא מחדש ואומר כך. אנחנו יודעים שאדם שנהג מנהג טוב שלוש פעמים ולא אמר בלי נדר, הוא חייב לנהוג את המנהג הזה כל החיים שלו, וזה חובה גמורה של נדר. אם עבר פעם אחת ולא עשה את זה, אז זה, פעם אחת זה לא נורא, אבל אם עבר על זה מכאן ולאבא ביטל את המנהג הזה, הוא עובר על איסור של נדר. אלא מה? זה לא דאורייתא, זה דרבנן. אמרנו נדר או דאורייתא, פירושו שהתפיס את זה. אבל פה לא הייתה התפסה, ולכן זה נדר דרבנן. אבל זה מחייב אותו, וצריך להיזהר בזה. אלא מה? היום אנחנו עוקפים קצת הבעיה הזאת, אנחנו עושים מודעה בערב ראש שנה, מראש אתה מבטל כל נדרים שבועות והנהגות טובות. אלא מה? מחלוקת. האם המודעה הזאת היא, איך היא תופסת? באיזה אופן זה תופס? מחלוקת גדולה בפוסקים, ולכן סבא כותב שלכתחילה, אם אדם יודע מנהג טוב שנהג אותו שלוש פעמים ולא אמר בלי נדר, שילך ויעשה התרת נדרים. אז אם הוא שלוש פעמים שמר רבנו תם מוצאי שבת, או אדם שקיבל על עצמו לתת מעשר כספים כל חודש, היה נותן, והוא לא אמר בלי נדר. או אדם אחרי שירותים היה נוטל ידיים עם ספל, או אדם שהניח תפילין דרבנו תם, כל ההנהגות האלו, נהג אותם שלוש פעמים ולא אמר בלי נדר, כאן צריך התרת נדרים בלכתחילה. אותו דבר אומר מרן ביורי דעה בסמל רשי ד', אם אדם נהג מנהג אפילו פעם אחת, אבל בדעתו הייתה לנהוג כך לעולמים, זה תפס, וזה נדר, וגם כאן צריך התרת נדרים בלכתחילה. רק בשעת הדחק, אם אדם אנוס, קרה משהו, אז בדיעבד, בשעת הדחק אפשר לסמוך על המודעה של ערב ראש שנה, ערב כיפור, ולעבור על זה. אבל אם הוא רוצה לבטל את המנהג הזה לעולמים, מן הראוי לעשות התרת נדרים. עכשיו כך, סבא כותב, במקרה, פה ברוך השם בירושלים יש לנו הרבה חכמים. אתה הולך ברחוב, אתה תופס את החכם הזה, ומביא עוד שתיים, עושה התרת נדרים, גומר סיפור. אפילו בעמידה, באמצע הרחוב, יכול לעשות לך התרת נדרים, יגמר סיפור. אבל אם אתה נמצא במקום שאין הרבה חכמים, החבר שלך גר ליד הרב, אז אתה יכול לעשות אותו שליח, שהוא יעשה לך תרת נדרים. פה, לגבי מנהג טוב, שנהגת שלוש פעמים, יש מועיל שליחות. למה? כיוון שזה רק נדר דרבנן, בדרבנן מועיל שליחות. כל מה שלמדנו שלא מועיל שליחות, זה בנדר או שבועה דאורייתא. אבל בדרבנן תופס, למה? מחלוקת בגמרא אם יש דין שליחות או לא, אז בדאורייתא אתה אומר ספק דאורייתא לחומרה. אבל בנדר דרבנן, ספק דרבנן לכולה, ומועיל שליחות בלכתחילה. ולכן אתה אומר לחבר הזה, שילך לחכם, יעשה התרת נדרים, ואתה פטור מלנהוג את המנהג הזה. מה אתה בעד עולם? מה הוא הולך? מה? אתה בעד עולם. מה הוא הולך? מה? מה מתעברת באוויר? מה? ינוסח פעם אחת בחיים זה מספיק. יחשבו, מיד בפלוס הזה, עד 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 כזה, משולר עד 90 שנה כזה. לא יודע, אתה שואל שאלה טובה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בפלוס שנה נשאת העולם. הגמרא אומרת, אני רוצה שלא יתקיימו נדריו, יעמוד בראש שנה ויגיד, כל מה שדור שנה זו, בטל. ראיתי בפוסקים באמת נידון, מה הדין? אני רוצה פעם אחת לכל החיים, האם מועיל או לא מועיל? יש בזה נידון. לא זוכר שמה המסקנה, אבל בעיקרון מה שכתוב בגמרא, שפעם בשנה צריך לעשות את זה, אז אנחנו עושים פעם בשנה. כמו כל התנאים, שאישה עושה תנאי שהיא לא מקבלת שבת בהדלקה, וכל הדברים האלה, פעם בשנה, גם פה, פעם בשנה. מה? אתה גם שם, אתה אומר, מיום הכיפורים הזה, עד יום הכיפורים שיבוא עלינו לשלום, אבל זה לא לעולמים. מה? טוב, לא יודע. הלאה. עכשיו ככה, לגבי ילדים קטנים. דיברנו על נשים, עכשיו ילדים. אנחנו בהתרת נדרים לא מביאים ילדים. והסיבה היא. ילדים קטנים, מרן כותב בסימן רש למד ג', ילד קטן שנדר או נשבע, הנדר שלו לא חל. אפילו שהילד הזה הוא חכם, חכם גדול. והוא גם יודע לשם מי הוא נדר. אפילו אחרי, זה דברים בטלים, וזה לא תפס. עד גיל 12 בבנים, או בבנות עד גיל 11, הנדר שלהם לא חל. אבל מה? הרמה מוסיף, אביו, אמו או רבו, גוערים בהם, ומקים אותם,
כדי שהן לא ילמדו לשונם בנדרים ושבועות. לצערנו הרב, היום בדור שלנו זה מצוי מאוד. אתה רואה ילדים קטנים, כבר מגיל קטן, אני נשבע לך, או יש כאלה ילדים גם, אני נודר. בדרך כלל זה שוטה די ענוקה, עוד אהבו, עוד אימה. אבל לא תמיד, לפעמים גם הם לומדים את זה ברחוב, לצערנו הרב. לכן ההורים, אומר מרן, מרמה, גוערים, ומקים אותם. ואומר הרמה עוד, אם זה דבר קטן שאתה יודע שהילד יעמוד בו, אז אתה עובד עליו. אתה אומר לו, הנדר שלך חל ונגמר הסיפור, אתה חייב לקיים את זה. צורה כזאת, אתה מחנך אותו שלא יעשה יותר נדרים. טוב, זה עד גיל 12. אבל ילד גיל 12, ילדה בגיל 11 שנה לפני בר מצווה או בת מצווה, הנדרים שלהם חלים. תפס. אבל מצד שני, אתה רואה שאנחנו לא מביאים אותם להתרת נדרים. זה המנהג. ולמה באמת אנחנו לא מביאים אותם להתרת נדרים? אז האחרונים כתבו לזה יישוב, שיש ספר שערים מצוינים בהלכה, הוא מביא שהמשנה למלך, גם החקר לב הסתפקו. יכול להיות שמה שהתורה ריבטה אותם, שהנדר שלהם חל, אבל זה לא לגבי התרה. לגבי התרת נדרים, מי אמר שאפשר להתיר לילד? יכול להיות שהתורה ריבטה אותם, שהנדר חל, אבל מי אמר שהתרה חלה? יכול להיות גם הפוך. יכול להיות שאם הוא בתורת התרת נדרים, תורת נדר, שהנדר שלו חל, אז גם בהתרה גם כן חל. אבל יכול להיות שלו ספק. ולכן, מכוח הספק הזה, אני אומר בשביל מה להביא אותו? הרי כל התרת נדרים שאתה עושה ערב ראש שנה, על מה זה? אולי עשיתי נדר ושכחתי. אז זה אולי, וגם על הצד שהוא נדר, יכול להיות שזה לא עוזר, אז שילך לישון. ולכן המנהג הוא שלא להביא אותם. אבל ילד בגיל 13, או בת בגיל 12, כמו שאמרנו, צריך להביא אותם לבית הכנסת, כיוון שהנדר שלהם הוא נדר גמור, גם ההתרה שלהם, ההתרה תועיל להם, לכן אתה תביא אותם. אבל זה שהבת באה לאבא שלה ואומרת לו, אתה תהיה שליח שלי להתרת נדרים, השליחות הזאת לכתחילה לא מועילה. רק הבעל יכול לעשות שליח של אשתו. אבל בת או שאר קרובים, אמרנו מקודם שאין דין שליחות בנדרים, ולכן היא צריכה לבוא עם אבא שלה לבית הכנסת, זה אפשרות ראשונה, או אם יש לה שלושה אחים, שאחים גדולים למעלה מגיל מצוות, יעשו לה בבית התרת נדרים, או שתשמע את זה בשידור חי, בטלפון או ברדיו, תכוון משם לצאת ידי חובה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, אברכם הקשה אומר.